אנחנו צריכים לדעת איפה אנחנו עומדים. יש לנו בעיה היום יותר מתמיד, אבל או שזה יותר היום נפוץ מתמיד, איך אפשר להגדיר את זה. אבל יש לנו בעיה עם נושא מסוים של הדברים האלה, באנשים רגילים ובאנשים של ציבוריים. אנשי ציבור יש לנו בעיה איתם. ברגע שהוא אנש ציבור, תקרא לזה רופא, או יועץ למינו, או רבנים, והם מנצלים את המקצוע שלהם למערכת הזאת של העבירות, צריך לעצור את העגלה מיד. זה במסווה, כן. ולכן אתה חייב לעצור את העגלה. אם אתה לא עוצר את העגלה, אז יש כאן מצב שאתה אחראי על הדיני נפשות שקורים לאחר מכן. היה לי מקרה בשכונה פעם, שהיה מישהו אחד שהיה מתעלל בילדים או משהו. תפסו אותו. ואז התערר ורב שלו ולקח אחריות, קוראים לזה אחריות, במרכאות כפולות, ולקח והעביר אותו מבית שמש לביתר. ומה קרה? הוא המשיך שם, והוא נכנס לכלא שם. אז מה הרוויח הרב שלו? הרב שלו הרוויח שעוד כמה נפגעו על אחריותו ועל הראש שלו, שזה דיני נפשות. הרי התורה מתייחסת לדיני עריות, לדיני נפשות. כי כאשר יקום מי של רעהו ורצחו נפש, כן הדבר הזה. זאת אומרת, זה נושא בעייתי, זאת אומרת שכמו שיש דין רודף, ככה יש דין רודף בעריות. אם יש מישהו שרודף אחרי נערה, מותר לרצוח אותו. אז ככה, אז ממילא, אז בזה שאתה יושב ושותק על דבר שכזה, אז אתה אחראי על דיני נפשות בדבר הזה. וזה חסרון גדול. יש פה אנשים שידעו מזה לפני 25 שנה. אותם רבנים שידעו ושתקו, הם נותנים את הדין עכשיו. הם נותנים את הדין איך שתקתם 25 שנה ואיך נתתם לפשע להתחולל. זאת אומרת, השתיקה היא אסורה. יש אפשרות לעשות לאדם הסדר. אתה יודע שהיה לאבא בדין שכל מוצא שבת. בשנים האחרונות כל מוצא שבת זה היה. למי? לצברונים הלבנים. רבנים, אנשי ציבור, לא משנה מי הם, וכולם שיתפו פעולה. חוץ משלוש. כולם שיתפו פעולה. פתאום אתה רואה רב עיר נעלה מהשטח, עוזב את העיר איננו. מה קרה? הסדר. הוא הגיע להסדר, אף אחד לא יודע מכלום. שומרים על כבודו, הכל בסדר. אפשר להגיע להסדר. רבנים זה לא פרקליטות וזה לא משטרה. לא מחפשים לעוף את הבן אדם ולא מחפשים לפרסם אותו ולא לעשות כלום. אבל ברגע שבן אדם לא משתף פעולה, אז אתה חייב להטריע את הציבור שלא יגיעו אליו. מה לעשות שזה הדרך שהוא בחר לעצמו את הדרך השלילית הזאת? היה לו אפשרות לצאת מזה בצורה יפה ונאותה. בן אדם שלא משתף פעולה, מה לעשות? אתה לא יודע, אני אמשיך לך את המשפט, הוא פוגע באחרים אחר כך. הנפגע פוגע. זה שרשרת שלא נגמרת. אתה לא יודע כמה נזק זה. זה לא יאומן, זה משהו ששרשרת שלא נגמרת. אז מה? לא פשוט בכלל הנושאים האלה, לא פשוט. על כל פנים, אני ממש מצמצם את זה בצורה הכי קטנה. מה? מי היה בן דין? לא משנה עכשיו הפרטים, הרב זה. הוא היה אחי היה ו... כן, אם יש לך רבנים שלא מתייחים, אתה הולך לרבנים. יש אפשרות לטפל בבן אדם בצורה לא משטרה. גם החוק מאפשר את זה. החוק מחייב רק במסגרת המשפחה והלימודים דיווח. חוץ מזה אין חובה דיווח. זה אומר, אתה אומר לבן אדם, בוא תטפל בעצמך, ויש טיפול. מה יעשו לו במשטרה? מה יכול להיות כבר? אנחנו רוצים שהבן אדם יהיה מטופל. אז בוא תטפל. אבל אם הוא משתף פעולה ומטפל, אז אין לי עניין להרוג אותו ולעשות לו לינץ' או משהו. אבל אני מסתפק בזה שהוא יטפל. זה מקרה, אבל צריך לעמוד לו על הראש ולראות שהוא מטפל, וזה הרבה כסף. ברגע שזה לא רשמי, זה פרטי, זה הרבה כסף. אני חושב, 1,000 שקל לשבוע. כן, זה לא קצת כסף, זה עולה הרבה כסף הטיפולים האלה,
אבל זה אלטרנטיבה. אתה רוצה בחינם, אין בעיה. תכנס לרשמי, תכנס למשטרה, תקבל מימון מהמדינה, זה אפשרות. אבל האדם רוצה לשמור על הכבוד שלו ועל המערכת, אז הוא ישנם את זה. ואתה עוקב אחריו, אתה בקשר עם המטפל, אם הוא מגיע או לא מגיע, זה טיפול של שנתיים. הבן אדם, אם הוא מוכן לטפל, אין בעיה. פעם סיפר, מעשה שהיה, בן אדם אחד גנב נכנס לבית, ונתפס שהוא גנב. תפס אותו, בא לבית, אמר לו, יש לי שתי אפשרויות. יש לי אפשרות להסגיר אותך עכשיו למשטרה, נגמר. אפשרות שנייה, אתה מחר בבוקר הולך איתי לישיבת אור החיים. נחזיר אותו בתשובה. רעיון, אה? טוב, יש לך פה, אתה, ברגע שאתה תופס בן אדם, יש לך את ה... כמו שאומרים, היד שלך עם אקדח ברקה שלו. אתה רוצה, אני מוסר אותך למשטרה, או אתה משתף פעולה. בוא תשתף פעולה. למה שבן אדם לא ישתף פעולה? זה אבסורד ושטות שאין כדוגמתה, שבן אדם חושב את עצמו חכם, שהוא לא משתף פעולה. ברגע שבן אדם יש לו בעיה מסוימת, אז אדם צריך להכיר בבעיה שלו ולטפל בזה. אבל בן אדם שחושב את עצמו חכם, והוא יעקוף את כל המערכת, הוא יצחק על כולם, אז אין ברירה, צריך לפרסם אותו, שאנשים לא ייפגעו ממנו. צערנו, יש רופאים כאלה. מה? זה בעיה או יד שערה, מה זה? אני אגיד לך ב... יש אנשים שאומרים, זה מי שהולך עם ילדים. ברוך אתה. אז הוא חולה. אני חולה, אז הוא מסכן. בן אדם מסכן, בן אדם שהוא חולה ומסכן, אז הוא לא צריך אמור להפגוע באחרים, שיהיה במוסד סגור. אסור לו להפגוע באחרים. מסכן, לא בגלל שהוא מסכן, הוא יכול להזיק אחרים. זה שתי דברים נפרדים. יש מכתב של הרבי מלובביץ' וגם לאגרות משה על הנושא הזה, שהיום הופכים לך כל דבר לחברתי ולגיטימי, ונותנים לזה תעודה, הוא חולה, וממילא במידה מסוימת זה סוג יותר מסוים. נכון שיש לאדם יצרים ונטייה מסוימת שלילית, שזה לא בסדר, וזה כמו מחלה, אבל יש לו קושי בניסיון יותר, אבל זה לא הפך אותו ליותר. זה לא הפך להיות יותר, כל אחד עם סוג הניסיון שלו. הפסיכולוגיה הרסה את העולם, נתנה חלקת תעודות לאנשים. אתה מותר לך לגנוב, אתה מותר לך זה, זהו, זה תעודה, יש לו בעיה, וזהו, קוראים לזה בשם לועזי, והוא הפך להיות עם היתר, כאילו היתר של זה. זה לא הולך ככה. זה באמת חמור מאוד כל הנושאים האלה שהאירופה מקדמת מאוד, והישראל הולכת אחרי זה מאוד. וזה ממש חסרון גדול, לקדם דברים שליליים ולהפוך אותם ללגיטימיים. אבל ברגע שיש בן אדם פוגע, זה מצווה לפרסם אותו. אם הוא לא משתף פעולה, אז אתה מפרסם אותו. יש רופאים לא בסדר כאלה, יש יועצים לא בסדר כאלה. ונגיד לך איך זה עובד, אני צערי, יש לנו ניסיונות בזה. בן אדם שעושה עבירה, הוא בטוח שאף אחד לא ידע, הוא מתרץ את עצמו בתירוצים כאלה, הוא חכם. הוא חושב שהוא חכם. בגמרא אומרת, חז"ל אומרים, העובר עבירה בסתר, מכריזים עליו בגלוי. הוא בטוח שהוא מסודר, והוא מסדר את כל העולם ומסובב את כל העולם. ובמידה מסוימת הם מצליחים, באמת, הם חכמים כאלה, הם מצליחים, אבל מהשמיים מגלים את זה בדרך לא דרך, וזה מתגלה. וכשהוא מתגלה, אז הוא כל כך בקטע שהוא הצליח לעבוד על כולם, אז הוא אומר, פה היה איזו טעות קטנה שהתגלה, מעכשיו בטוח זה לא יתגלה. הוא ממשיך. הוא חוזר ככלב שב על קיאו. זה לא שהוא חוזר בו וזה לא שהוא מפסיק. זה ככה זה עובד. הוא צוחק על עצמו וצוחק על כולם כאילו, והוא צוחק על עצמו גם כן, והוא לא יודע בסוף שזה סוף גנב לתליה. ככה זה עובד. אז אתה מבין, אז זה ככה, זה האנשים האלה, זה סוג בעייתי. אחרי שפעם אחת הוא חטא וזה עבר לו בשלום, אז הוא אומר, הוא ממשיך עם זה. ואפילו שהוא נתפס בסוף והכל, אז הוא אומר, אוקיי, פעם הבאה אני אדאג לו להתפס, כן? וממשיך. כמו גנב, אתה מכיר גנב, גם ככה עובד. כאילו פעם תפסו אותו, לא בגלל זה הוא מפסיק. הוא אומר, פעם הבאה אני אדאג לו להתפס, אבל זה לא שבאמת הוא מפסיק. פה זה הרבה יותר גרוע מזה. לכן אין לנו מנוס. או בן אדם הולך לקבל טיפול, קודם כל טיפול לא מספיק. מבחינת ההלכה אסור לו לקבל קהל, אסור לו לעסוק במקצוע הזה, שיחסה הסבת מקצוע. הוא לא יכול להתעסק במקצוע שהוא נכשל בו ולהמשיך לעבוד במקצוע, ממש לא. אסור לו לקבל קהל, מינימום א' ב' של נושא כזה, אין קבלת קהל, אין ייעוץ, אין אמון בציבור, אין לו אמון במערכת, המערכת לא יכולה להאמין בו,
הוא צריך לחפש עבודה אחרת, נגמר הסיפור. העבודה הזאת בתחום הזה היא תיגמר לו. זה חייב להיות. אין אפשרות אחרת. חייבים לעצור את זה. אבל גם עדיין ציבור, שהוא יעשה אחרת, זה גם... אז הוא לא צריך לעבוד עם ציבור, אז הוא צריך לעבוד בצורה אחרת. למה? לבניין. זה מקום שהוא, כן, לעסוק, לעבור אותו עבודה. אבל בעבודה שהוא נמצא עכשיו והוא נכשל בזה, הוא לא יכול להמשיך בטוח. הוא חייב לעצור את עצמו ולעשות סדר פה. וזה השיתוף פעולה שצריך להיות פה. זה מאוד ארוך הנושא הזה ומאוד מורכב. חלק מהטיפול זה לידע את אשתו ולשתף אותה בכל העניין. וזה מאוד מורכב. טיפול זה טיפול מקצועי. אבל א' ב' זה להפסיק לקבל קהל, גם מבחינה הלכתית. חז"ל מרחיקים לכת, היום מסתכלים על חז"ל קצת מאוד מוזר. חז"ל אומרים שרווק אסור לו ללמד ילדים. ילדים קטנים, למה? האימהות שלהם מביאות אותם לתלמוד תורה, אז יש חשד. נו, מה, אין פה דין ייחוד, אין כלום. חכמים ידעו מה הם אומרים. ידעו. היום תגיד למישהו דבר כזה, יגיד לך, מה אתה מגזים? מה, איפה הראש שלך נמצא, יגיד לך. כאילו, מה אתה מגזים? חז"ל הרחיקו לכת, הם חששו להרבה דברים מאוד רחוקים. למה? כי זה מעשה יום ביום, ודברים קבועים, ולכן זה לא פשוט. היום יש לנו בעיה קשה עם הנושא הזה של אישה עובדת. היום חלק מהחיים זה אישה עובדת, אין מה לעשות, כאילו, זה ממש הפך לנחלת החיים. אישה שלא עובדת, זה קשה לה בנפש, לא בשביל כסף, אלא היא חייבת לצאת. בעבודה זה לא פשוט היום, לא פשוט בכלל. אם היא מורה בבית ספר של בנות, הרווחנו, מה כבר, כמה עבודה יש שם? יש עבודה עם בנים, יש לה בוס, יש לה מישהו שקבוע נראית, מתראים יום יום. זה דבר פשוט? זה דבר פשוט? לא דבר פשוט בכלל. ממש לא פשוט היום. היום המצב לא כל כך... אז אין פה דין ייחוד, שומרים על ההלכה, עושים כל מה שאפשר, אבל לא פשוט המצב. כמה דור הולך ויורד, וכמה שהדור הולך ויורד, צריך יותר שמירה, רואה סוטה בקלקולה, זיר עצמו מן היין. כן? לכן זה צריך שמירה יתרה כמה שיותר. אבל אדם שכבר נכשל, אז הוא צריך שמירה פי כמה. הוא צריך לדעת פי אלף שמירה. אז הוא חייב לטפל בעצמו, וחייב לעזוב את העבודה. יש שיתוף פעולה בעניין. אז אסור לו מינימום לקבל קהל, אסור לו שיהיה לו אמון בציבור, כאילו שום משרה של אמון כמו רופא או רב וכדומה, או יועץ. זה הוא חייב לעזוב. מינימום של טיפול זה שהוא להביא את עצמו לידי ניסיון שוב. ואחר כך עוד טיפול ועוד וכולי, ומנסים ליישר את הבן אדם. קרה מה שקרה, אין לנו עניין לבייש בן אדם. אבל בן אדם שלא רוצה לשתף פעולה, אז מה עשינו בזה? מה עשינו? תיתן לציבור להיפגע. היו כאן אנשים שידעו מזה 25 שנה. ו-25 שנה בני אדם יודעים על מקרה ושתקו. מה זה צריך להיות? מי ששתק, הוא לא בסדר פה. זה לא בסדר. איך שתקת, ידעת ושתקת? כל אחד דואג לעצמו בפרווה שלו, עזוב אותי, לא רוצה להתעסק, זה כל טוב. מה, זה לא הולך ככה. אתה ידעת משהו ושתקת, זה חסרון עצום. לכן, זה הרעיון שעומד מאחרי זה. אז בן אדם שלא משתף פעולה, זה בן אדם שהוא חשב שהוא ימשיך לצחוק על העולם, כמו שהוא הצליח עד עכשיו, הוא ימשיך הלאה. זה מה שקורה פה. למה לא שיתף פעולה? למה לא שתף פעולה? מה ביקשו ממנו? מה כבר יכול להיות? הריסטו לכלא? מה ביקשו ממנו? כל אחד כזה, בן אדם חכם, היה לוקח מטוס, נוסע למקסיקו, חי את החיים מחדש, כאילו מתחיל חיים חדשים, מה קרה? מתנתק, בונה חיים חדשים, בלי שיעשה לעצמו בושות. הוא חשב להיות חכם, חשב להישאר במערכת, להישאר ולהרוויח ולצחוק על כולם. כמו שהוא הצליח עד עכשיו, הוא ימשיך להצליח, וזה לא הלך לו. מה, זה מה שקרה פה. אולי יש את האביה אומר שאם אדם זה נקרא תשובה? זה נקרא עבירה. מה זה נקרא תשובה? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. עכשיו נלמד את ההלכות האלה, זה הרבה הלכות עם הרבה פרטים. פעם למדנו את זה ביסודיות, נלמד את זה ככה בקצרה, ללמוד איך מסתכלים על נושאים כאלה ואיך להוקיע אותם. המעשה שנעשה פה, התאבדות, זה מעשה חמור ביותר. לצערנו הרב, יש עלייה חדה מאוד בתחום הזה של ההתאבדות. מאוד הרבה מתאבדים, מאוד הרבה. אנחנו לא יודעים מזה, גם התקשורת לא מפרסמת, אין לנו, יש עניין שזה לא יתפרסם, כי עצם הפרסומת נותנת לגיטימציה לדבר הזה.
ואפילו בציבור החרדי יש הרבה מתאבדים. לא יודעת כמה הרבה, יש מתאבדים. לבן אדם בטור שהוא מוגדר כדמות ומחנך, ודבר כזה שהוא עשה, שהוא התאבד, אתה יודע איזה נזק חינוכי זה, איזה נזק זה בשטח, מה עשו? עשו לו לוויה גדולה, ועשו הספדים, וקברו אותו בתוך בתוך הגדר. מה הם עשו בזה? כן, אתה לא בעניינים, אחרי השיעור תשאל מה קרה. איך זה? יש רבנים, אין... שום דבר, הכל היה רגיל, ואלפים היו בהספד, בלוויה, אלפים, בשעה שכתוב בהלכה שאסור שיהיה מניין, אסור שיהיה מניין, ורבנים הספידו, וראשי עיר, ומי לא, וכתבה בעיתון, טור, מה זה צריך להיות? מה נתת? נתת לגיטימציה לשתי דברים. קודם כל, להתאבדות, שרואים את זה הנה, אתה רואה איזה לוויה גדולה, עשו לו והכל. מה שחזל רצו להוקיע, עשו הפוך בדיוק. דבר השני שעשו פה, זה גם כן כלפי המתלוננים. אנשים שנפגעו, מה הם אומרים? כולם אמרו את זה פה אחד, יותר לא נתלונן, לא יוצא מזה כלום. לא יוצא מזה כלום, כאילו בסך הכל, הכל מתייחים והכל... ממשיכים הלאה, ורוב האנשים ככה אוחזים לא להתלונן. למה? מילא לא יצא מזה כלום. זה חסרון גדול גם כן. אין חשש שירו בו, נכון? מה? הוא כתב מכתב. אם אדם כותב מכתב התאבדות, אז אין לך דבר ראיה גדולה שהוא עשה את זה. לא, לא, גם, לא, זה גם בעיה. אני, יש לי בעיה פה עם זה. זה הלכות שאני רוצה ללמוד אותן. כן, לא, זה, נעשה פה מעשה חמור במערכת. אני לא מדבר, זה לא בן אדם פרטי שהתאבד שיש פה בעיה במערכת, שזה נותן לגיטימציה ולא מפרסמים את זה. פה מדובר, תראה, אצל הערבים היה אחד מורה שהלך ונהיה שהיד ודקר בעיר העתיקה לפני חודש, נכון? זה ערבי, מחנך, בית ספר, יש לו כיתה וזה, הפך להיות שהיד. אבל מה שייך אצלנו? בן אדם שהוא אמור להיות פדגוג, מחנך, והוא בסוף מתאבד, אתה מבין מה המשמעות השלילית שיש בדבר הזה? חוץ מהמשמעות השלילית שהייתה קודם לזה, פה הוספת חטא על פשע, והציבור נתן לזה מקום, ונתן לזה לוויה גדולה, ונתן, אתה יודע איזה נזק נעשה פה? זה נעשה פה נזק אדיר למערכת, מה זה, מה עשית? נתת יד למתאבדים, עכשיו הרבה נערים יכולים להתאבד, למה? זה דוגמה? דוגמה? איך הוא כותב בעצמו, אומר, הגיע הסוף לסבל, לרמת הסבל שלו. אז כל אחד יחליט איפה רמת הסבל שלו, והתאבד אחרי זה, איך זה עובד? יופי. הוא החליט כאן שאם יש רמת סבל מסוימת, צריך להתאבד. זה הנקודה. מה זה? זה דבר? התחפים מיליון יותר גרוע. זה לא נורא בשביל. מה פירוש פי מיליון יותר גרוע? שמה? כן. כן, נו, תספר לי מה הולך שם, אבל, אבל אני אומר, כאילו פה, תסתכל על החטא שנעשה פה, מה קרה פה בשטח? יש לך חסרון גדול מזה מה שנעשה פה? בן אדם שהוא דמות חינוכית ועושה דבר כזה, אתה יודע מה הנזק של זה? אז אם היו מוקיעים את זה, זורקים אותו כמו כלב, כמו שההלכה אומרת, חוץ לגדר, בלי לוויה, בלי תכריכים, כל ההלכות, אז ניחא, היא הייתה מזהיר את זה, כולם היו מוקיעים את זה. ברגע שלא הוקיעו את זה ועושים לך מודעות, הרב, מה רב? מה רב? הרב את ריבנו, מה רב? אחר כך אומרים, הרב גנב, ענב. הוא בעצמו לא קרב לעצמו. כן? מה זה ככה? מה? מרחמים על המשפחה, באמת זה רחמנות, באמת. על המשפחה זה רחמנות. וכל ההלכה הזאת שמתאבד, אף אחד לא היה רוצה להיות רב פוסק בעניין הזה. באים אליכם שאלה, בן אדם מתאבד, יושבים שבעה או לא יושבים שבעה. דרך זה קשה לפסוק הלכה כזאת. אתה מתאכזר על המשפחה. אתה אומר למשפחה לא לשבת שבעה, יש לו ילדים, יש לו משפחה, איך זה קשה, איך זה לא נעים. אבל מה, בזה שאתה מרחם עליהם ואתה תשנה קצת ההלכה ותלך לקראתם, תקרא לזה כבוד החיים וזה וזה, אתה תתת לגיטימציה להתאבדות. למה חז"ל החמירו פה? למה חז"ל עשו סיפור מזה ועשו אותו, הוקיעו אותו? למה עשו את זה? מה אכפת לך שיקברו אותו רגיל? מה אכפת לך שישבו עליו שבעה? רצו להוקיע מעשים כאלה, לא לתת לזה מקום. בזה שאתה מתנהג אחרת, נתת לזה מקום. אז מה עשית בזה? נתת לזה מקום, אין לך דבר חמור מזה. למה הוא לא בכדורים לפסיכיאטר? אה? טוב, ביחד תשע הכל, נכון? כן.
טוב, בקיצור זהו, עכשיו בוא נלמד רק הלכות וזהו. זה ממש מעשה חמור שקרה פה מבחינת הגיבוי שניתן פה למערב, ממש זה היה אבל לא בסדר, ממש. ולצערנו יש הרבה מתאבדים חרדים. אני עוד יודע, לפני 3 שבועות נערה חרדית בגיל 22 התאבדה. כן, יש סיפורים כאלה לא פשוטים. וכל זה אחר כך של לוויה גדולה, לא מוקיעים את זה. אם הוא היה זרוק כמו כלב ומתנהגים כמו שההלכה קובעת, לא משהו אחר, אנשים היו קצת חושבים 1,000 פעם לפני שעושים מעשה כזה. ברגע שהיום כולם, כמעט ולא תראה מקום שלא יש משיבה. כמעט ואין הלכה. כל ההלכה הזאת שמאבד עצמו לדעת, מחקו אותה. כאילו תמיד מרחמים על המשפחה, טוב יאללה תשבו שיבה. כאילו, מה? זה, פה קבעו אותו רגיל? די יודע בדיוק. יש מקומות שמקפידים לקבור מחוץ לגדר, כן? טוב, בוא נראה עכשיו את ההלכה שיש לנו פה בדבר הזה. שמרחם על עם ישראל. כן, מרן יש לנו את זה ביורה דעה בסימן שמ"ה. מרן אומר, כן, המעבד עצמו לדעת. אין מתעסקים עמו לכל דבר. מעבד עצמו לדעת הם מתעסקים עמו לכל דבר, הם מתאבלים עליו ואין מספידים אותו. ולא קוראין ולא חולצין, אבל עומדים עליו בשורה ועומדים עליו ברכת אבלים וכל דבר שהוא כבוד לחיים. כאן יש לנו מעריקה שהעריך הרבה בהלכות פה, שיש הרבה מה לראות שם. הוא כותב כאן הרבה יותר פרטים. אומר, אין מתעסקים עמו לכל דבר. מה הכוונה? הכוונה כאן שגם לא קוברים אותו, אומר, עם תכריכים לבנים, אלא מעבירים לו תכריכים צבעונים. לא מביאים לו תכריכים לבנים, לא עושים לו טהרה, כן? אסור שיהיו בלוויה 10 אנשים, אין 10 אנשים בלוויה, כן? בקיצור, מה? אין קדיש. במשך השנה, אם להגיד עליו קדיש, זה סיפור. אמר עיקה שאומר שאסור להגיד עליו קדיש. זה חלקו על זה רוב האחרונים, ואמרו למה? למה? הרי צריך שאדם כזה סובל, עד רבה, תעשה עליו 1,000 קדישים, הוא באמת צריך קדיש. מי מסביר את זה הכי יפה ומשתכנע ממנו מאוד, הרב שדה חמד, יש לו עריכות בנושא, זה הרב רבי אהרון עזריאל, היה לו מקרה לאחר למעשה, והוא אמר שאסור לומר קדיש, מה ההסבר? אומר, לומדים את זה מהרוגי בדין. הגמרא אומרת על הרוגי בדין, מי שיחלל שבת ויחרב סקילה, הוא מתוודה לפני מותו, שזה מעלה, שכאן למתאבד אין את המעלה הזאת, הוא חוזר בתשובה, ואפילו אחי קוברים אותו מחוץ לגדר. ממנו נלמד הנושא הזה שקוברים מחוץ לגדר משם. ומה הרוגי בדין שמתו מתוך תשובה קוברים אותו בנפרד? אדם כזה על אחת כמה וכמה שצריך לקבור אותו בנפרד. אחר כך יש לנו עוד הלכה בזה, מה אמרנו? לעניין כפרה. הגמרא במסכת מכות אומרת, מי שהרג בשוגג גולה, מי שהרג במזיד לא גולה. למה? אומרת הגמרא, כדי שלא יהיה לו כפרה. הגלות מחפרת. מי שהרג בשוגג, אנחנו דואגים לו לכפרה. מי שהרג במזיד, הוא לא גולה. שלא יהיה לו כפרה. מפה נלמד שמחפשים לא לעשות כפרה לאדם שהרג במזיד. בן אדם שהתאבד והוא בגדר הרג במזיד. אז למה אתה תדאג לו לכפרה ותגיד עליו קדיש? ראיה חזקה מאוד של הרב כפי אהרון, למה המעריקה שאמר לא לומר קדיש. למעשה, החתם סופר יצא, אומר לא מובן הדבר, ואומר, צריך לומר, שלא אומרים עליו קדיש בבית הכנסת, פירושו, שיש פה בבית הכנסת בן אדם שיש לו חיוב של אבא שלו, יש לו אבא עם חיוב. ולכן הוא, לא, הוא אומר קדיש קבוע פה. בא הבן אדם הזה שעכשיו הבן של המתאבד אומר עכשיו הוא קודם כי הוא בתוך ה-30 והוא בתוך שנה אז יש דינים הלכות וזה אומר הוא לא אומר קדיש הוא לא אין בכוחו להוציא את השני מכוח של הקדיש אבל אם יהיה לילד הזה מניין בנפרד יגיד קדיש זה החתם סופר גם רבי חיים פנאצ'י וגם ברב פעלים כולם כתבו שאומרים קדיש אבל הסברתי שהרב כפי אהרון הסביר יפה מאוד למה לא אומרים קדיש יש הסבר במעריקה שמה הפירוש לא אומרים קדיש אומר לא אומרים קדיש דו עתיד להתחדת העלמה אלא אומרים קדיש רגיל, אבל לא אומרים קדיש של המתים. לא אומרים עליו צידוק הדין. מה שייך להגיד צידוק הדין? הוא הרג את עצמו, השם לא עשה פה כלום. מה שייך להגיד להצדיק את הדין? מה להצדיק את הדין? שום דין לא קרה פה. מובן? לכן לא אומרים צידוק הדין.
אומר מהריקש, כל ההלכות האלה נאמרו, למה? בשביל שיש לנו הרבה אנשים, מרי נפש הוא קורא להם, שהם גם כן לא יעשו כמו הבן אדם הזה. יש הרבה אנשים שרע להם בחיים והם לא רואים את קצה אור במנהרה. אז הנה, אם אתה תקבל את זה והחברה תקבל את זה שבאדם מתאבד, עוד הרבה יעשו את זה. אנחנו מתייחסים על זה מאוד קשה כדי למנוע את אחרים שלא יעשו את זה. יש כאן הוקעה של צריך להוקע את הבן אדם ולא להתייחס אליו. מבחינה הלכתית, כתבו האחרונים, ככה דעת מהריקש, שמי שמתאבד הוא יותר גרוע מרוצח. אם אדם רצח את חברו, המעמד שלו יותר טוב, כיוון שיש לו תשובה והוא חזר בתשובה. אבל אדם שהתאבד, אין לו תשובה, הוא לא חזר בתשובה, אז ממילא הוא רוצח במזיד, הוא יותר גרוע מרוצח. בן אדם, הגע עצמך, אם יבוא לפה בן אדם שרצח את השני ואחר כך מתאבד, כן, יש היום מושגים כאלה, כן, זוג רצח את אשתו, אחר כך רצח את עצמו. מישהו מסתכל על איזה אדם הזה שרצח את אשתו? רוצח כפול. מישהו מסתכל עליו, מישהו עושה לו לוויה יפה, מישהו מרחם עליו, מישהו חושב לשים אותו בתוך הגדר? לא, אף אחד לא מרחם עליו, הוא רוצח, נכון? אדם שרצח את עצמו, הוא רוצח. אז מה אם זה עצמו? הוא רוצח ויותר גרוע מרוצח את השני. אם אדם רוצח את השני, זה יש לו תשובה, הוא חי אחר כך, יש לו לב שבור, הוא חוזר בתשובה, יש לו בושות. אדם שרצח את עצמו, אין לו תשובה בכלל. הוא לא חזר בתשובה, אז הרבה יותר גרוע מרוצח של השני. אז מה כל כך מרחמים עליו? מה מחפשים אותו? מה המקום לזה? אין פה נתינת מקום אמיתית עם עיניים של הלכה לראות איך להסתכל על התמונה הזאת, כן? עכשיו, איזה הוא מאבד עצמו לדעת? אומר מרן, כגון שאמר, הרי הוא עולה לראש הגג וראו שעלה מיד דרך כעס. או שהיה מצר ונפל ומת, הרי זה בחזקת שאיבד עצמו לדעת. אבל אם ראו הוא חנוק ותלוי באילן, או הרוג ומושלח על גבי סייפו, הרי זה בחזקת כל המתים, ומתעסקים עמו, ואין מונעים ממנו דבר. רגע. כאן איזו שאלה האחרונים נחלקו מאוד בהבנת העניין. קודם כל צריך להבין שזה המקרה פה, מה קרה. יש גג בלי מעקה מדובר פה. ברגע שיש גג בלי מעקה, ואני רואה בן אדם שנפל, מי אמר שהוא התאבד? אולי סתם הלך לשוף אוויר, ופתאום נפל, בלי כוונה. מי אמר שהוא התאבד? לכן מרן מחייב, שזה יהיה תוך כדי מיד, שצריך שהוא כעס, ומיד עלה לגג ונפל. אבל אם הוא כעס, ונפל אחרי שעה, אני תולה להקל. אני אומר, מי אמר לך שזה בגלל זה? אולי הוא סתם נפל. אולי הוא נפל כי היה בגג והוא עלה לנשוף אוויר כי הוא היה עצבני ובלי כוונה הוא נפל, אין לי תליה לומר שהוא התאבד ולכן אנחנו מקילים. אבל ברגע שיש מעקה לגג כמו היום שאי אפשר ליפול לבד וכדי ליפול צריך לטפס וליפול לכולי אלמה, אפילו לא כעס ולא עשה שום דבר, הוא התאבד, לא קרה פה כלום, הוא לא נפל פתאום, אי אפשר ליפול מהגג פתאום אלא הוא יתאבד. אם הוא יתאבד, אז אנחנו לא צריכים שיהיה פה כעס, ולא צריך שיהיה מיד, ולא צריך את כל התנאים האלה. מובן? אז ההלכה פה בשולחן ערוך שאומר שצריך שיהיה פה התראה מיידית, זה כל זה נאמר דווקא לעניין של שאין, גג שאין לו מעקה. אבל אם יש מעקה לגג, זה מעשה התאבדות לכל דבר שזה אסור, שזה לא יש עליו שיבה. אבל ראו חנוק. לתלוי באילן, אני אומר שמישהו אחר תלה אותו. מי אמר שהוא תלה את עצמו? 50% שהוא, 50% שמישהו אחר. למה שאני אגיד שזה הוא? או הרוג הוא מושלח על הסייף שלו. אני אומר, לכאורה אם זה סייף שמישהו אחר ניחה. אבל עשו את זה על שלו, אז אולי זה הוא הרג את עצמו. אומר לך לא. ככה דרך הרוצחים, שהם לא שמים חרב שלהם והורגים בן אדם, ככה יתפסו את הרוצח. אלא הם שמו את החרב שלו, והם ככה הרגו אותו, אז אין לי ראייה שהבן אדם הזה יתאבד. אם אין לי ראייה שהבן אדם הזה יתאבד, הרי זה בחזקת כל המתים, תסכים עמו והם מונים ממנו דבר. אבל ברגע שאני יודע 100% שהוא יתאבד, פחות או יותר, אפילו יש צד לתלות שלא כל כך, אנחנו אומרים שהוא יתאבד ואסור לשבת עליו שבעה, וכל ההלכות שיש כאן קיים. יש כולם של הרמה קצת, החתם, זה מי שכותב ככה, הברכי יוסף ומתי יהודה עייש. זה הפסיקה הספרדית מחמירה מאוד בעניין הזה. אצל אשכנזים יש כולה בעניין, הם לוקחים את ההלכה הזאת יותר כפשוטו, ואומרים שצריך שיהיה מיד. אבל אם זה לא מיד, אז לא. אדם שמתאבד ומשאיר מכתב התאבדות,
אז זה נקרא מפורש דרך כעס. אבל מה? צריך שזה יהיה מיד לפי האשכנזים. אנחנו אומרים לא צריך שיהיה מיד. מה שאמרו פה מיד, כי אני תולה, אולי הוא נפל במקרה. אבל במקרה ש-100% הוא פגע בעצמו, השאלה פה אם זה היה עם התראה או בלי התראה, לא צריך התראה. החתם סופר שלו כולה בזה, והספרדים לא מקילים בזה ואומרים שלא. כמו שאמרנו, היות שהוא אמר שהוא הולך להתאבד, והוא מתאבד, אפילו לא אמר, אם 100% הוא התאבד, התאבד. למה שאני צריך שיהיה לו התראה? אין דין של התראה. מה שאמרו שצריך שיהיה מיד ודרך כעס, כי אני תולה שאולי הוא נפל מהגג לבד. בגלל זה אני מקל. עליו, אחי, לא, לא, אין מקום להקל בדבר הזה. מה? יפה, זה מורכב. עכשיו, יש פה, אבא היה אומר, וזה גיליון מהרשעה, מגיליון מהרשעה זה הבן של רבי עקיבא איגר, הוא מביא בשם תשובות חתם סופר, סימן מסוים פה, ואין את זה בחתם סופר. חתם סופר לגיסי, זה היה גיסו, כן? החתם סופר היה חתנו של רבי עקיבא איגר, וכאן הרבי, המהרשעה זה הבן של רבי שלמה איגר, הבן של רבי עקיבא איגר, הם היו גיסים. הוא אומר שבחתם סופר לגיסי, סימן שין כבב, כתב שאם היה לו זמן לערער בתשובה, אז אם כן, אנחנו משמיעים עליו שבעה. כולם פוסקים את ההלכה הזאת, לדעתי זה טעות אחת גדולה. בחתם סופר אין כלום, ובשולחן ערוך אתה רואה מפורש אחרת. למה אתה רואה אחרת? כי הרי מה הדין של תלוי באילן? אם אדם 100% תלה את עצמו, לא תלוי באילן ברשות הרבים, חדר סגור והוא תלוי. רק הוא היה בפנים, אף אחד לא תלה אותו. אין הווה אמינא שמישהו אחר תלה אותו, יודעים הוא תלה את עצמו. באופן שזה ככה המקרה. האם יושבים עליו שבעה? השולחן ערוך אומר שלא. ולפי החתם סופר הזה, הגיליון מהרשעא, אגיד לך שכן. איך בן אדם מת חנוק? כמה זמן לוקח לו למות? שבע דקות. תגידו, מעבד הכרה קודם? לא משנה. אז הוא חזר בתשובה. אז למה, איזה מין הלכה הזאת? מפורש רואים מהשולחן ערוך לא כמו המהרשעא. לא כמו, והוא גם לא כתוב את זה בחתם סופר. ממש לא. לכן, נכון שככה אבא היה אומר, על פי זה, זה לא כתוב אבל, זה לא נכון להגיד את זה. מי? לא, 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 זה לא נכון. זה משהו אחר, אני אקרא לך מה הוא אומר, רגע, לאט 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 לאט. לא זה, לא זה, על זה לא סומכים. שמה עושה? כדור בראש, אז אין לו שום שיבה. אלא ואחי לו שום שיבה. אני אומר, זה לא נכון כל המושג הזה. מפורש בשולחן ערוך שלא חוששים שמחזר בתשובה. הוא היה נחוש במעשיו, לא אומרים את זה. מפורש בשולחן ערוך, אתה רואה אחרת. וגיליון מהרשעא אומר לי, חתם סופר, ואין את זה בחתם סופר. ולמה אני אאמין לו? למה אני אקבל את זה? ואתה רואה בשולחן ערוך ממש אחרת. עכשיו, דנו הפוסקים, כל דין תלוי. אם אדם תלה את עצמו, לא יש ממנו שיבה. למה לבוא ולהגיד הלכות כאלה? מה? אבא אמר רק עירייה בראש, אז זה לא יש משיבה. חוץ מזה יש משיבה. ככה כולם פוסקים היום. זו פסיקה שמאוד נתפשטה, וזה לא, אני חושב שזה לא נכון. זה בעיה, זה משהו אחר, רגע. בוא נתקדם, בוא, יש עוד הלכות, רגע, לאט לאט. המושג הזה של תשובה, הפוסקים דנו האם מועיל תשובה למתאבד. מי שהפוסקים, השדה חמד מדבר בזה מאוד יפה. והוא אומר שכל הפוסקים דנו בזה בקצרה בלי לבאר, ומי שביאר בזה הכי יפה זה הצפהד בדבש, אביו של הגינת ורדים. הצפהד בדבש אומר ככה, אומר אם בן אדם מתאבד והוא לא הספיק למות, שתה סם המוות ובאו והוא היה גוסס, והוא אומר שהוא חוזר בתשובה, לא מאמינים לו. למה? כי הוא עושה את זה כדי שיהיה לו כבוד במיטה. הוא יודע שמתאבד זורקים אותו כמו כלב, אכפת לו על הכבוד, אז הוא אומר שהוא חוזר בתשובה. הוא אומר, הוא לא באמת חוזר בתשובה. הוא את מה שהוא רצה לעשות, הוא עשה, והוא לא מתחרט. למה הוא אמר שהוא מתחרט? הוא עשה את זה בשביל שיכבדו אותו במיטה. אבל אם הוא צעק הצילו, זה תשובה וכן יושבים עליו שבעה. אם הוא התחרט וצעק הצילו, זה יש שם לדבר. אם הוא צעק לעזרה, זה תשובה. אבל אם הוא רק אומר שהוא חוזר בתשובה, זה סתם, הוא משחק אותה בשביל שהתנהגו איתו יפה. אז דרך אמת משבח את הדברים שלו מאוד. הוא אומר, זה דברים של טעם שאף אחד מהפוסקים לא ידע לכתוב את זה. שאר הפוסקים כתבו שמחמת, שאיך הבן ישחי ברב פעלים, מרתיק, קרח של רומי, שיש זה ספר מאוד בעייתי,
מעטי מאוד, אבל בן איש חיים מעתיק את הסיכום שלו, שאם אנחנו יודעים שהוא עשה תשובה, אז יושבים עליו שבעה. אם יודעים שהוא עשה תשובה, אבל אם יש לך ספק, לא חוששים לספק. כל אחד שמת, תגיד אולי הוא חזר בתשובה, אז תמחק את כל ההלכות פה. אם אתה מדבר פה, מה בעד עצמו לדעת, מה, דוגמה, אולי כל אחד הרי בטבע... אדם מורעל בנפשו התאבד. זה לא משהו אחר, כן, זה משהו אחר. נגיע אליו, רגע. אם הוא מגיע לדרגה שהוא... הוא יפרד לבית השטרות שלו, הוא לא אחראי על עצמו. רגע, רגע, בוא נראה, בוא נלמד עוד, רגע. בקיצור סיכמתי, תשובה, האם תשובה מועילה למתאבד זה מחלוקת מאוד גדולה? פשט הדברים לא, והראיה, זה הכפי אהרון מוכיח, מאיפה? מדין של הרוגי בדין. הרוגי בדין עושים תשובה? ודאי! ואפילו האחי נקברים חוץ לגדר, ואפילו האחי יש את כל ההלכות. אז למה אתה חושב שמתאבד מועילות תשובה? למה? מה ההבדל? למה שאתה תבוא ותגיד לי שבן אדם כזה מועילות תשובה? מובן? מי אמר שמועיל תשובה למתאבד? יש מי שחולק על זה בכך שרומי סימן י' רוצה להוכיח שכן, אבל יכול להיות. אבל אם כל זה, אם ודאי חזר בתשובה, אומר רב פעלים. ביביע עומר וחזון עובדיה מעתיק תרע פעלים, שמה חזר בתשובה. למה שמה? על שמה לא חוששים. למה אתה אומר שמה? ועוד הצפיחית בדבש אומר לי שגם הוא רמאי, הוא עושה את זה בשביל שיהיה לו לוויה גדולה, הוא רוצה שיכבדו אותו, שיעשו לו טהרה ויעשו לו תכריכים, שיהיה לו, שלא יבזו אותו, הוא רוצה שאכפת לו, שלא יבזו אותו, הוא מספר סיפורים, חוזר בתשובה. אלא אם כן הוא צעק הצילו, זה כבר סוג תשובה. וגם בזה נחלקו אחרונים, אם זה מועיל, כפי אהרון אומר, זה לא מועיל. עוד הרבה, לא רק כפי אהרון, יש עוד הרבה פוסקים שאומרים, זה לא מועיל. קיצור, מובן, לסיכום, זה ברגע שיש חשש תשובה, סיכוי שהבן אדם חזר בתשובה, ניחא. ברגע שהוא לא אמר כלום, אנחנו לא חוששים שמה חזר בתשובה, ואפילו תלוי, למה תגיד שהוא חזר בתשובה? כן? מי? מישהו מתחרט, זה גדר של תשובה. כן. לא נעים לו, הדקה הזו לא נעים לו, אומר חבר שעשיתי. אבל כבר הוא לא יכול לחזור, לחזור אחרו לא יכול. כן, שאת צודק, אתה שואל שאלה יפה. כל אחד, הרי יש טבע בעולם שאדם לא יכול להרוג את עצמו. אדם, כל אחד יכול להכניס את עצמו לתוך מים ולא לצאת ולמות לו. אף אחד לא מסוגל לעשות את זה. כי ברגע שהגיע הרגע האמת, הוא יצא מהמים, נכון? הוא חייב לעשות מעשה שלא ייתן לו לחזור, נכון? לכן הוא זורק את הכיסא שבאופן שהוא לא יוכל לחזור בו. כי הטבע של הבן אדם, אדם לא נותן לעצמו, לא מסוגל להרוג את עצמו. זה הקטע. אז על זה, זה לא נחשב. חרטה כזאת לא נחשבת. חרטה של תשובה, סוג חרטה של תשובה מועילה. אז אתה צודק, גם בזה שהוא צעק הצילו, זה חצי כן, חצי לא. לא ברור בדיוק שזה תשובה. לכן הפוסקים מאוד מתייחסים לזה בצורה לא ברורה שסליחה מועילה. אפילו עשה תשובה 100%, שאלה אם זה מועיל. ואפילו, גם זה מחלוקת כמו שאמרתי, ויש נוטים לומר שלא, אפילו אם לומר שכן, כל זה ודאי עשה תשובה, אבל אם ספק עשה תשובה, זה לא מתחשבים בזה. בסדר? גם רב חיים פלאצ'י עשה פשרה בזה. הוא אומר, ברגע שהוא חזר בתשובה, אז הוא אומר, להספיד אותו אסור, לצידוק הדין אסור, כל הפרטים האלה אסור, רק שבעה לחומרה לשבת עליו. רק שבעה הוא מתיר לשבת עליו. כל שאר הפרטים הוא עושה, גם לקבור אותו חוץ לגדר. אנחנו לא יודעים שתשובה מועילה פה. קשה מאוד להגדיר שהוא חזר בתשובה, וקשה לנו להגיד משהו בזה. אז הוא אומר להספיד אסור, זה הפסיקה של רב חיים פלאצ'י. להספיד אסור, ובמקרה כזה קוברים אותו חוץ לגדר, ולא אומרים עליו צידוק הדין, לא, ורק שבעה לחומרה לשבת עליו שבעה הוא מתיר. זה המקרה של רב חיים פלאצ'י שמתיר. בסדר? הקבורה חוץ הגדה זה מאוד עדין, אבל ככה אתה לא יכול להזיק אחרים שנמצאים לידו. כן. יש אפשרי, טוב, אם קברו אותו כבר בגדה, צריך לעשות איזה מחיצה, מחיצה מועילה. עכשיו, יש לנו פה עוד מרן אומר, קטן המעבד עצמו לדעת, חשוב שלא לדעת. הנה, דוגמה. זה במסכת שמחות. מה הדוגמה? ילד קטן, המורה, המלמד שלו, עיקר אותו, הוציא אותו, זרק אותו. הלך לבית, סיפר לאבא שלו, חשב שאבא שלו ייתן לו גיבוי, אבא שלו אמר לו, המורה שלך צודק, גם אני אכה אותך. ברח הילד, קפץ לבור מים ומת. אומר יום חז"ל, היות שהוא קטן לא נקרא דעת, וזה לא נקרא מאבד עצמו לדעת, ויושבים עליו שבעה. הנה דוגמה, שבן אדם נחנק בבור מים,
וזה נקרא מאבדת שמאל הדעת. לפי דברי המהרש"א, לא, לקח לו זמן עד שהוא מת. לקח לו זמן, אז הוא חזר בתשובה. הנה, אתה רואה מפורש שזה לא נכון להגיד הלכות כאלה. איך אפשר להגיד את זה? נכון? מפורש אתה רואה בחז"ל, שאין הלכה כזאת שאם היה לו זמן אני תולה שהוא חזר בתשובה. לא נכון להגיד את זה, ממש לא. הנה דוגמה מוחשית של חז"ל שלו. אומר, כאן יש לנו עכשיו סעיף שצריך לדעת ללמוד אותו. וכן גדול המאבד עצמו לדעת והוא אנוס, כשאול המלך הם מונים ממנו דבר. עכשיו כל אחד יבוא ויאמר, פה הגיע קיץ הייסורים, פה הגיע האונס וזה יהיה מותר? לא. אלא כשאול המלך צריך בלב הכי למות, כמו שאמר לו אתמול שמואל. אז, והיו מתעללים בו, כדי למנוע התעללות, אז הוא יקדים את המיטה. ויש אומרים בחז"ל שהוא לא עשה טוב, מחלוקת ראשונים. גם בחז"ל וגם בראשונים, האם הוא עשה טוב או לא עשה טוב, האם מותר היה לו להתאבד או לא. אני לא יודע עכשיו אם מותר לו להתאבד. מרן לא אמר שמותר לו להתאבד. מרן אמר שיושבים עליו שבעה, אבל לא שמותר לו להתאבד במקרה כזה. עכשיו, הנושא הזה של האי שפיות זמנית, הוא נושא מאוד בעייתי. ומאוד מאוד בעייתי. כל בן אדם שהוא מתאבד, הוא לא עליז, כן? הוא לא בשיא ההיי שלו, והוא אומר, יאללה, בוא שהוא ימות בשיא ההיי, ובכיף של החיים שלו, עכשיו הוא יתאבד. לא. הבן אדם מתאבד במצב נפשי ירוד מאוד, ובמצב לא טוב. אין ספק שהיית לוקח אותו עכשיו במצב שפסיכיאטר וכדומה, הוא מקבל כדורים. אז מה, עם מי חז"ל דיברו? מאיזה בן אדם? זה לא נחשב כבעיה נפשית הנושא הזה. היה סיפור בצרפת שגוי תפס שתה, היה שתוי, ולקח את בעלת הבית היהודיה שלו, זרק אותה מהחלון. באמת, וזיקו אותו. ובכל העולם כבר קיבלו את הפסיקה הזאת. שמה? אי שפיות זמנית נחשבת לאי שפיות. לכן כולם הולכים על הפסיקה הזאת, מחקת את כל השולחן ערוך. תמיד בן אדם שמתאבד באותו רגע לחסית הוא באי שפיות זמנית. הוא לא שמח, הוא באובדנות, הוא במצב מסוים. לכן אנחנו מאוד מאוד מתקשים, הרב שבא לפסוק הלכה בזה הוא מאוד מתקשה. צריך ללמוד את הסוגיה טוב, לדעת מה הבן אדם, מה קרה, ואיך להסתכל על הדברים. מאוד לא פשוט הדבר הזה. עכשיו, אנחנו נחמיר ונגיד לא נורא, מרחמים על המשפחה, תשבו שבעה וזה, אתה מקל. אתה נותן לגיטימציה לחטא, אתה נותן לגיטימציה להתאבדויות. וזה מה שחז"ל רצו להוקיע. היום כל ההלכה הזאת נפלה בפח. מי אתה מכיר שהתאבד ולא שהוא שבעה? איפה? וקבעו אותו חוצה גדר. כולם ככה, הוא חי לא בדיוק, כן, אולי השפוי, כי כל התירוצים שבעולם מביאים לך וגומרים את הסיפור. זה לא נכון. מי? אסור לו, אם הוא יתאבד, נכון, שאלה יפה, זה כמו שאול, אם הוא יתאבד, נשב עליו שבעה. אם היה לו איסורים כאלה קשים ובסוף היה אסור לו להתאבד. אבל זה סוג התאבדות של אונס כזה שאנחנו מגדירים את זה שיושבים עליו שבעה. או כמו אלה במצדה. כן, זה לא סיפור נכון, זה אריכות, אין לנו זמן. זה סיפור כנראה לא נכון, מה שקרה במצדה. דיברנו על זה פעם. שנבנה אור החיים שאחד נפל בעצם. רבי, מה, כובס. לא, הוא חיים, הוא חיים שלו, הוא חיים. יש לי מטה, הוא חיים. נפל למטה בתוך הבור. נפל זה משהו אחר, מה אתה רוצה? קפץ בכוונה? לא. השם ישמעו. שם הגדולים. כן, זה בשעת הגזרה. בשעת הגזרה היו, יש מתירים, היו בבעלי התוספות, רבנו תם פסק שמותר להם להרוג אחד את השני. כן, בשעת הגזרה. הבן של הראש, רבי יהודה בן הראש, ככה נהרג יחד עם אשתו של הטור, ככה מביא בשם הגדולים. זה נידון ארוך אם זה מותר או אסור, ומחלוקת. יש מי שהתירו מבעלי התוספות לעשות את זה בשעת הגזרה, שהיו מתעללים בהם וגם מכריחים אותם להשתמד. זה חשש כזה. אבל לא ללמוד את זה מאופנים אחרים שזה, אבל באופנים כאלה, אפילו אם נגיד שזה אסור שום שבעה, זה כבר משהו אחר. זה סגנון אחר, זה מה שקרה עם שאול. אפילו אם אתה אומר ששאול לא עשה בסדר שום עליו שבעה, זה סגנון אחר של היתר. אבל פה פרצה קוראת לגנב, כל אחד טוען, הוא אנוס, הוא בדיוק ככה, וכל אחד מגדיר את זה כבר, וזה לא נכון. אסור לעשות דברים כאלה, וזה צריך להוקיע את זה, וצריך כמה פעמים לקיים את ההלכות האלה כדי להוקיע. איך אומר המעריקש? בשביל מראה נפש. יש הרבה אנשים שהם בגדר הזה שמראה נפש, ואתה פה פתחת פה פתח ועשית מעשה כזה, וזה חסרון גדול. וההלכה מחייבת אותנו להוקיע את זה. למה להוקיע? לא להתאכזר עליו. אלא בשבילו, בשביל התיקון שלו, שבזכותו יעשו פה, שזה לא יגרום לו עבירה גוררת עבירה, וחילול השם ועוד, זה עבירה שעושה פירות.
אלא לפחות שזה יהיה עבירה שלא עושה פירות. בחנניה ונעקשה אומר.